להראות לכם דברים שאבא שלי קנה לי לפנקיקים. סירופ שוקולד וסירופ מייפל. אז בואו נתחיל. טוב, יש לי כאן צלחת ממש קטנה נמוכה. אני עכשיו שמה בה 3 פנקיקים. 1, 2 ו3. ועכשיו אני שמה מעל סירופ מייפל. אני פותחת אותו. הצלחתי. זה סירופ מייפל, אני עכשיו שמה. זה לא נפתח. אז אני דקה פותחת את זה. שמה. זה עובד. אוקיי, אז עכשיו שמתי מייפל. עכשיו אני אשים קצת סירופ שוקולד מעל. שגם אותו אני עכשיו פותחת שאני לא שמה את השוקולד והוא כן טעים. אז יאללה, שיהיה לכם בתיאבון מי שעכשיו מכין את זה. ביי.